שמי דורון אברג'יל, אני יזם ומייסד יחידת האופנועים של משמר השכונה בעיריית באר שבע. המיזם הוא מיזם התנדבותי שבו למעשה נמצאים כ-50 רוכבים במסגרת תוכנית שנקראת משמר השכונה. התוכנית הזאת היא למעשה מונה בנוסף כ-420 מתנדבים. המטרה בסופו של דבר של התוכנית היא להעלות את תחושת הביטחון הכללית של תושבי באר שבע. אני איש עסקים שאוהב את העיר, אוהב את התחביב לאופנוע, ובשנה האחרונה כולנו מאותגרים בנושא הביטחון האישי. מתוך אהבה ודאגה לעיר האהובה גייסתי רוכבים אשר נמצאים איתי בקבוצת רכיבה. זה מיזם ייחודי שלא קיים באף רשות מקומית בארץ. אני תקווה שייכנסו למיזם הזה יותר ויותר תושבים, בין אם כאלה בעלי אופנועים וגם אם כאלה שאין להם אופנועים ומעוניינים להתנדב ברכבי העירייה. ערב חד כולנו ולביטחון האישי של כולנו. תודה רבה.